אמרו שלום לסמסונג מונטה, דמפון המגע הקוריאני שנחת בשלוש רשתות הסלולר בישראל לפני כחודש, והגיע אלינו לסקירה מאורנג'. המכשיר מעוגל מכל כיוון אפשרי. מצידו הקדמי נמצאים מסך מגע קפסיטיבי מסוג TFT בגודל 3 אינץ', אפרכסת, מצלמה קדמית לשיחות וידאו, כפתורי send, end וחזרה, ומיקרופון. בצידו השמאלי ממוקמים כפתורי עוצמת השמע וחריר המאפשר קשירה של עזרי אחיזה. בקצה העליון ממוקמים יציאת האוזניות ושקע המיקרו-USB המוגן. בצידו הימני נמצאים כפתור הצילום, כפתור הנעילה והפתיחה וחריץ המיקרו-SD המחוסם. מאחור ניתן למצוא מצלמת 3 מגפיקסל ורמקול. אחת מתכונותיו הייחודיות של המכשיר הינה מיקום כרטיס הסים. במקום תושבת סטנדרטית מתחת לסוללה, מוכסן הכרטיס בחריץ קפיצים מסוג חריצי ה-SD בגאדג'טים אחרים, כך שניתן להוציא ולהכניס כרטיסים בלי לאפס את המכשיר. את מסך הנעילה ניתן לפצח בלחיצה ארוכה על כפתור הנעילה, או לחיצה ארוכה על אייקון המנעול. על המסך הראשי של ממשק ה-TouchWiz 2, מתחת לשורת ההתראות, תמצאו את האייקונים הזהירים המודיעים לכם באיזה משלושת מסכי הבית אתם צופים כרגע, ולצידם, כפתור המאפשר לשנות את הווידג'טים על המסך על ידי הוספה והסרה שלהם, מתוך רשימה מוגדרת מראש. הוספת ווידג'ט למסך נעשית באמצעות גרירת האייקון שלו אל מחוץ לרשימה, ומחיקה של ווידג'ט נעשית באמצעות גרירתו חזרה אל תוך הרשימה. מסך החיוג הינו בסיסי למדי, ולמרות שהמקשים הווירטואליים מוצגים בו בתוספת אותיות, לא מצאנו דרך כלשהי להקליד שמות של אנשי קשר בלי להיכנס לרשימת אנשי הקשר. אגף אנשי הקשר שמחוץ למסך החיוג אינטליגנטי מעט יותר. כאן ניתן, מעבר לדפדוף בספר הטלפונים לפי אות, להוסיף לכל איש קשר פרטים כגון תמונה, מספרי טלפון מרובים, כתובות מייל ועוד. המטרה היא יומן השיחות, שנראה יותר כמו יומן פעולות של סמארטפון. כאן, בממשק מסודר ומאורגן למשעי, תוכלו לצפות בכל הפעולות שניהלתם מול אנשי הקשר, כולל שיחות, הודעות SMS, כפי שניתן לראות בתמונה, ומיילים.